בואו נסכם סיכום ביניים של מה שעשינו פה עד עכשיו. אנחנו הצמדנו חומר סוג N לחומר סוג P. בגבול שני החומרים האלה הייתה נטייה לדיפוזיה, נושא מטען ערקו משם לצד השני. אם נסתכל עוד פעם בתמונה, אז מהצד של חומר סוג N אלקטרונים עזבו ועברו לצד השני, נושא הרוב שהיו פה בצד P הם אחורים, עזבו ועברו לצד השני, נשארו שכבות מחסור. זאת אומרת, הייתה דיפוזיה שרוקנה איזה שהם אזורים שהם הפכו לשכבות מחסור. שכבות המחסור האלה גרמו שדה. השדה שנוצר מיד איזן את הנטייה לדיפוזיה והזרמים נפסקו. קיבלנו תמונה של אזור שבו יש שדה, יש מטען מרחבי שיוצר שדה, המטען המרחבי מתחלק לשני חלקים, צד N יש בו מטען של סיגים מיוענים פלוס, צד P יש בו מטען של סיגים מיוענים מינוס, ביניהם שדה, המקסימום של השדה באמצע, השדה איכשהו יורד לצדדים, מחוץ לאזורים האלה השדה הוא אפס, ובתוך השדה קורים דברים מעניינים. עכשיו, הגענו עם המודל הזה עד למשוואות הטרנספורט, ואמרנו, משוואות טרנספורט נותנות סך הכל אפס של זרם חורים, אפס של זרם אלקטרוני, מפה אפשר להמשיך, וכאן עצרנו. עצרנו, והלכנו להסתכל על מודל פסי אנרגיה. פסי אנרגיה, דיברנו על חומר סוג N וציינו את הפסים שלו, דיברנו על חומר סוג P, ציינו את הפסים שלו, אחר כך אמרנו, החומרים האלה צריכים להתלכד כאשר רמת פרמי היא קבועה. ואז קיבלנו כיפוף בפסים, כתבנו את הביטויים של הריכוזים לפי רמות פרמי, ביטאנו את הכל לפי רמת ייחוס EI, ואז חישבנו את ההפרשים שמסומנים פה עכשיו VN ו-VP, מבוטאים לפי ריכוזי סיגים מנוסחאות שקיבלנו ממודל הפסי אנרגיה, חיברנו את שני הדברים האלה יחד וקיבלנו את הביטוי לכיפוף הפסים הכללי VB, ששווה ל... VB זה ראשי תיבות של V built in, לפעמים קוראים לו VBI, built in. כי זה מפל מתח פנימי שהוא built in בתוך הצומת ואי אפשר למדוד אותו מבחוץ. הנוסחה שקיבלנו זה KT חלקי Q, LAN של NA, ND חלקי NI בריבוע. ומצאנו שהערך המספרי בסיליקון בטמפרטורת החדר הוא תמיד קצת פחות מוולט וקצת יותר מחצי וולט. זה האזור עם מספרים מעשיים. מה שאני רוצה לעשות עכשיו, אני רוצה לחזור לנקודה שבה עצרנו במשוואות הטרנספורט ומתוך המודל ההוא להגיע לאותו התוצאה של VB. פשוט כדי שהתמונה תתבהר מכל הכיוונים. הייתה פה שאלה? גיא. איך אתה יודע שהוא נשאר באותה אנרגיה שהיה לפני החיבור? השאלה היא אם אי פרמי נשאר באותו מקום שהוא היה לפני החיבור. וזה מתחיל לשאול שאלות על הסביבה, למה זה היה מחובר, כן? כי צריך לשמור שלא יהיה זרם מחומרים אחרים אולי שמחוברים לזה. אז אתה יודע, תמיד שעוסקים באנרגיות, אפשר לקבוע איזה רמת ייחוס. אז אני יכול לקבוע, בוא ניקח, נניח שאני ממסמר את רמת פרמי בצד P, ומדביק אליה את החומר בצד N, ואז רמת פרמי שאני צריכה להסתדר. זה בעצם שאלה של סגירת מעגל חשמלי. זה די שרירותי. אבל אני יודע שנוצר מצב שמצד אל צד לא יכול להיות שיהיו הפרשים ברמת פרמי. אם יש הפרשים ברמת פרמי, יש מתח חיצוני שמופעל בין שני צידי ההתקן, ועל זה נדבר אולי לא בשעה הזאת, אבל בשעה הבאה. אוקיי. אז המטרה שלי אם כך היא... יש עוד שאלה. כן, בבקשה. אני לא חשבתי את הכיוונים שלהם. למה הכיוונים של האלקטרונים והחומרים? אוקיי, כיוונים. בואו נדבר על כיוונים. בואו נדבר על כיוונים. נתחיל את הסיפור שלנו מהתמונה כאן. אוקיי? זו שאלה טובה מאוד. תסתכלו על הדבר הזה. זה צומת בשיווי משקל, ולא ציירתי פה פרטים, אנחנו רק יודעים שיש אזור של שדה. טוב. עכשיו, בדרך כלל פה אין נושא מטען, כי נושא המטען הלכו. אבל נניח שאני עכשיו לוקח, נניח פוטון, והפוטון פוגע ונבלע כאן ומייצר לי זוג אלקטרון וחור. שאלה עכשיו מאוד מעניינת, מה יקרה? לאן הם ינועו?
לאן הם ינועו? באזור הזה. כל אחד ינועו. אחורים, כמו. אני רוצה לשאול קודם כל שאלה כזאת. מהו הגורם המרכזי שיפעיל אותם? השדה, נכון? בעצם אין פה כמעט מה לדבר על דיפוזיה אחרי שנוצר השדה, כן? כי באזור הזה קצת קשה לדבר על גרדיאנטים, אנחנו עוד לא יכולים לדבר עליה, אבל ברור שהשדה הוא מאוד חזק והוא הגורם העיקרי שישפיע כשאתה בתוכו. אתה גם אמרת קודם שהאזור של השדה נוצר עקב זה שיהיה לנו בסופו של דבר, לא משנה אם שכבת המחסור לא תהיה זהה משני השדים, יהיה לך איזון בין נסיגים מכל. נכון, אז יש שדה. עכשיו, לאן השדה ייקח אותם? עכשיו, איך אנחנו יודעים שהשדה ייקח את החור ימינה ושהוא ייקח את האלקטרון שמאל? איך אנחנו יודעים לכיוון השדה? לפי הסיגים. איזה סיגים יש פה? דונורים, איזה ND פלוס. וכאן יש אקספטורים, NA מינוס. לכן, קווי השדה, אני כותב פה E, קווי השדה, זה שדה שסוחב את החורים ימינה, הם בכיוון השדה. ואת האלקטרונים שמאלה. עכשיו, איך נזכור את זה? ניתן לכם סימן לזכור את זה. אם בתוך שכבת המחסור נולדים, וזה קורה כל הזמן בגלל גנרציה טרמית, שהגנרציה הטרמית ממשיכה, או באופן אופטי, אם נוצרים זוגות, אז השדה מפריד אותם מיד, והוא בעצם מחזיר אותם הביתה, את האלקטרון לצד N, את החור לצד P. וזה לא צריך להפתיע אותנו, כי השדה הזה זה שדה שנולד כדי לעצור את ההגירה, לעצור את הדיפוזיה. הדיפוזיה זה כולם רוצים לברוח מהמקום שצפוף להם. נושא הרוב בורחים. מצד פי יש המון חורים, כאן יש מעט מאוד חורים, אז הם בורחים בדיפוזיה. אותו דבר, אלקטרונים, פה אין צפוף להם, פה אין אף אלקטרון, אז הם בורחים בדיפוזיה. אבל השדה נוצר כדי שההגירה הזאת, הדיפוזיה ההמונית, לא תימשך לנצח. ולכן זה שדה שמחזיר אותם הביתה, הוא מחזיר אלקטרון לצד שבו יש הרבה אלקטרונים, הוא מחזיר חור לצד שבו יש הרבה חורים. אז טוב לזכור את זה. אם נושא מטען טועה בדרך, מוצא את עצמו, או נולד בתוך שכבת המחסור, השדה מחזיר אותו הביתה. טוב לזכור את זה כך. מעבר לאלה שכבר גם ככה עוקו. כן, כן. העריקים הראשונים הם שיצרו את כל העניין, אבל אז נוצר השדה שעצר, זה החדגדיה הולך ככה. הייתה דיפוזיה, נוצרו שכבות מחסור, נוצר שדה, השדה איזן את הנדיעה לדיפוזיה וסגרנו את המעגל. אבל אחרי שכל זה כבר קיים, אם נולד עוד זוג, הזוג מופרד מיד. וזה אומר שהצומת, זה כבר נותן לנו רמז, שהצומת יכול להיות התקן מצוין לגילוי של נושא מטען. באמת, אחד השימושים הכי טובים של צומת זה בתור תא סולארי, תא שמש, או בתור גלאי, לאור. ומשתמשים באזור המחסור כאזור שבו כל פוטון שנבלע מיד, נושא המטען נפרדים והולכים לשני צדדים שונים, ואפשר למדוד זרם חיצוני. כן. אם אנחנו על ידי גנרציה אופטית או טרמית קוראים לזה שיבצעו עוד ועוד עודפים, והשדה בסופו של דבר לוקח אותם, לא יהיה מצב שהדיפוזיה עוד פעם תרגיש שיש לה עודף ותרצה... אתה הולך עוד צעד אחד קדימה עם מה שסיפרתי לכם. אתה אומר, אם באופן מתמיד נכנסת אנרגיה, זה כבר לא שיווי משקל, ואז יהיה זרם באופן קבוע, ואז נצטרך לחשב את זה. נצטרך לחשב את זה בשיעור הבא, את הדברים האלה. אבל בסך הכל, אני חושב שהבנו איפה אנחנו נמצאים, ואני רוצה רק להשלים את המהלך. הגעתי עד המשוואות האלה ולא המשכתי, עוד איזשהו צעד אלגברי, אז אני רוצה לעשות אותו עכשיו. בסדר? ניקח למשל את המשוואה של החורים, ונחלץ ממנה את הביטוי של E. אז אני מקבל E שווה ל-D חלקי מיו, 1 חלקי T, dP ל-DX. ואני יכול לפי יחס איינשטיין במקום D חלקי מיו, לרשום KT חלקי Q, 1 חלקי P, dP ל-DX. עכשיו תראו, אילו ידעתי את המהלך של ריכוז החורים כפונקציה של X, הייתי יכול להגיד בדיוק מה השדה. אבל אני לא יודע. מה שאני כן יכול לעשות, אני יכול לעשות אינטגרל. אני אומר, המתח הכללי שנופל זה אינטגרל, מינוס אינטגרל של E dx.
וזה שווה ל... KT חלקי Q, ונגל שחד חלקי P, DP, DX, DX זה חד חלקי P, DP זה LAN של P, וזה עם המינוס וכו', זה יוצא גבולות מ-XM ל-XP, שאלה גבולות של שכבת המחסור. עכשיו אני אציב, אז זה KT חלקי Q, והLAN מכל צעד נותן לי, הפרש של LAN זה LAN של מנה, אז הלן מצד אחד זה נותן NA, כן, ב-XP, איפה שכאן, בנקודה הזאת, XP, אני יכול לומר שפה בגבול, P שווה לריכוז האקספטורים, כי הם הרוב. ובצד השני, אני יכול להגיד P שווה, פה N שווה, אבל מה? N שווה ל-ND ו-P? עיניי בריבוע חלקי ריכוז סיגים. לכן, בהצבה של הגבולות, כאן יש לי למטה LAN של עיניי בריבוע חלקי ND, אז אני אעלה את ה-ND למעלה. קיבלתי את אותו ביטוי לוי בילט אין, שגם פסי האנרגיה נתנו אותו. ואפשר היה לפתח בדיוק את אותו דבר גם משוואה של טרנספורט של אלקטרונים. בדיוק אותו חשבון. אוקיי. אפשר לשאול שאלה עכשיו. כן, תמיד. איך אנחנו יודעים, זה לא איך אנחנו יודעים, זה מה משפיע בעצם על XN ו-XP? מה מכתיב את התחום שלהם בחומר? זאת שאלה מצוינת. עד איזה עומק זה יחדור. בפועל זה באמת נקודה כל כך קונקרטית? זה נקודה די קונקרטית, די קונקרטית. נברר מה קורה שם סביבה. אבל אם אתה מסתכל על התמונה הזאת, אז אתה יכול לחשוב על זה כאילו תהליך קונסטרוקטיבי. בהתחלה, שמצמידים את ה-N וה-P, אילו היינו עושים את הניסוי הזה באמת ככה, אז אין עוד שדה. אז יש המון דיפוזיה. הדיפוזיה נמשכת, אז שדה הולך וגדל. ככל שהייתה יותר דיפוזיה, שדה הולך וגדל. שכבות המחסור מתרחבות, מתרחבות, מתרחבות. עד מתי? עד שהדיפוזיה תיעצר. מתי תיעצר? בדיוק כאשר יהיה איזון במשוואה הזאת. זאת אומרת, כדי לדעת לאיזה עומק צריך לפתור את המשוואות. כן? עכשיו, מיד ניגש לפתור את העניין הזה. כי אנחנו נכתוב את המשוואה של פואסון שקושרת בין פוטנציאל ושדה ומטען, ואז נוכל לחשב את העומקים. זה בדיוק מה שנעשה עכשיו. ולפני זה אני רוצה לתת עוד הכללה אחת קטנה. כן? הכללה קטנה מאוד, גם לצומת, גם לחומר שיש בו ריכוזי סיגים שונים, אני יכול לומר שיש לי הפרש פוטנציאל פנימי בחומר, וההפרש פוטנציאלים הזה הוא תמיד KT חלקי Q LAN של יחס ריכוזים. כן? תראו, זה בדיוק מה שקיבלנו פה. זה LAN של היחס בין ריכוז חורים בצד P לריכוז חורים בצד N. נכון? אני יכול לכתוב את זה עוד פעם שיהיה ברור. אני אעביר את ה-ND לצד שני, עיניי בריבוע חלקי ND, זה ריכוז החורים בצד N, מצד אל צד. כבר לפני שבועיים בערך קיבלנו בחומר שבו ריכוז הסיגים עלה מצד אל צד, לא היה צומת, היה פשוט מעט סיגים בצד אחד, הרבה סיגים בצד שני, קיבלנו שהפרש פוטנציאל פנימי נוצר, וזה KT חלקי Q LAN של יחס ריכוזים. נכון? אם יחס הריכוזים הוא 10, טמפרטורת החדר זה 60 מיליוולט שנופל על שדה פנימי. אפשר גם לבטא בצורה כזאת. אפשר לבטא יחס הריכוזים של נושא מטען כן? יחס הריכוזים הזה שווה ל-E בגובה Q איזשהו דלטה V חלקי KT. זו הצורה הלוגריתמית, זו הצורה האקספוננציאלית של אותה תוצאה. זה VB. בדיוק, VB. אז בסך הכל מה אנחנו רואים, אם הדבר הזה זה נניח N1 חלקי N2 או P1 חלקי P2, אתם יכולים להגיד ש-E בגובה Q דלטה V חלקי KT זה האחוז של נושא המטען שמצליח לעבור לרמת האנרגיה שם. נושא מטען ניידים. ניידים, ניידים. יחד גם כאן, של נושא מטען.
השדה הוא אפס מחוץ לשכבות המחסור, והוא שונה מאפס בפנים, ועוד לא חשבתי אותו. הריכוזים, עשיתי את הריכוזים מצד אל צד כרגע, אבל תכף אני מנסה לעשות פה איזושהי הכללה, בואו רגע נתקדם. תסתכלו רגע על תמונת הפסים. תמונת הפסים אומרת ככה, אם ריכוז החורים פה, כאן ריכוז חורים, הוא ריכוז נמוך מאוד, כן? כשאתה עובר מכאן לכאן על פני הפרש פוטנציאלים VB, אז יחס הריכוזים של אותו נושא מטען מצד אל צד זה E בגובה Q דלתא V חלקי KT. אתם איתי? אותה נוסחה שאנחנו עובדים עליה, הנוסחה הזאת, כן, אני רושם אותה בצורה כזאת, אני רושם KT חלקי Q לאן של ריכוז חורים מצד אחד חלקי ריכוז חורים מצד שני. במכנה פה, בסוגריים, יש לי את ריכוז החורים בצד N, נכון? זאת אומרת, וזה נכון, אותה נוסחה הרי עובדת גם כשאין צומת. סתם, שיש ריכוז סיגים אחד, ריכוז סיגים שני. אז יש ריכוז אלקטרונים אחד ואחר. ממקום למקום שעוברים בריכוז האלקטרונים, יש הפרש פוטנציאל עם דלטה V. בילט אין כזה שנופל בפנים. אז הנוסחה, בצורה האחרונה שכתבתי, אומרת, אם הריכוז מצד אחד הוא ריכוז N1, אז כדי לעבור לצד לאנרגיה אחרת, מכאן לכאן, אם יש הפרש אנרגיה דלטה V, אז מדובר ב... E בגובה Q דלתא V חלקי KT, שזה יחס הריכוזים שנגרם על ידי מחסום הפוטנציאל. בנוסחה הזאת, אין לי פה מקום לציין, אני מחק למעלה ואני אצייר, בהכללה, בכל מקום שיש לכם פסי אנרגיה, ופסי אנרגיה יש איזשהו דלתא V, איזשהו כיפוף. דלתא V, וכאן יש ריכוז נושא מטען נניח אלקטרוני, N1. וכאן יש N2. מה הסיכוי שאלקטרון יצליח לעלות באנרגיה מכאן לכאן? צריך לדעת כמה הוא צריך לשאול, כן? דלתא B. בדיוק. אז האלקטרון שנמצא כאן, הוא יהיה לו קשה, נכון? כי הוא צריך לטפס נגד המחסום פוטנציאל. האלקטרון יש לו באופן טבעי נטייה כזאת, אז זה מה שהשדה עושה לו, נכון? מה הפרש פוטנציאלים עושה? N2 שווה ל-N1 E במינוס Q דלתא V חלקי KT. ודלתא V הוא מחסום פוטנציאל. אז כל פעם שאלקטרון צריך לעלות על מחסום פוטנציאל, זה הסיכויים שלו יחס הריכוזים לפי E בגובה Q דלתא V חלקי KT. וזו תוצאה מאוד כללית ומאוד חשובה. ומה שאנחנו לומדים ממנה, אנחנו לומדים שאפשר להסתכל על הצומת ולהגיד, אם אני מסתכל פה, בצומת נוצר מחסום פוטנציאל. אז אני יכול לסיים את הדיפוז, אז את החדגדיה, ואומר, הייתה דיפוזיה, נוצרו שכבות מחסור, זה יצר שדה, השדה בגלל העניין הזה של אפשר לחשב, השדה הזה יוצר מחסום פוטנציאל, ומחסום פוטנציאל בולם את הדיפוזיה. אוקיי? אני אומר שני, הנטייה לדיפוזיה יוצרת שדה, על השדה מתפתח מחסום פוטנציאל, מחסום פוטנציאל בולם את הדיפוזיה. אם עוד פעם נסתכל בתמונה הזאת, אז אלקטרונים נמצאים פה ויש להם ככה, נטייה לדיפוזיה ימינה ושדה סחיפה שמאלה. מחסום הפוטנציאל שנוצר הוא בדיוק כזה, לפי הנוסחה הזאת, שבולם את הנטייה לדיפוזיה. אוקיי, אז הסברנו את זה עכשיו משני הכיוונים. והגענו משני הכיוונים לאותו גודל של מחסום פוטנציאל, KT חלקי Q, לן של יחס ריכוזים. ועכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה לענות לבקשתכם ולחשב את השדה. אפשר שאלה, בבקשה. השדה בעצם, אתה חישבת כאן עם משוואות התרופות, חישבת את השדה, ועשית את החישוב הזה רק לאלקטרונים. כן. ובעצם השדה שיהיה בחומר הוא גם השדה של החורים וגם השדה של...
זה אותו שדה, אותו שדה משפיע על שניהם, ואמרתי שיכולתי לחשב, כמו שהשתמשתי במשוואה הזאת, הייתי משתמש בזאת, ומקבלים אותה תוצאה בדיוק. אבל לא צריך לחבר את זה? לא, לא צריך לחבר. לא צריך לחבר, כי אותו שדה שנוצר, אותו מחסום פוטנציאל, הוא שמטפל לחוד באלקטרונים ולחוד בחורים. תראה, זה principle of detailed balance. השיווי משקל הוא לחוד בחורים ולחוד באלקטרונים, ואותו שדה אחראי לשניהם. תנסה את זה ותראה. תחשב, ותראה. אותו דבר אפשר להגיע לאותה נוסחה, הכל, כל העסק הזה אפשר לעשות אותו פעמיים ומקבלים אותו דבר. אתה אומר שאני טוען שאני קצת שיש משהו פוטנציאל שונה, רק בכיפוף של השדה, ולמצא שעוד פוטנציאל, לא נעלה כן, בואו נעלה על השאלה הזאת. השאלה היא, מה יקרה, מה יקרה לאלקטרון שנמצא פה בתוך, בתוך שכבת המחסור? בעיקרון הוא יסחף שמאלה. מה שמנצח, כמו שאנחנו נראה, ש, שאם הוא באמת נצליח להיקר, הוא נקרא למקום הזה, הוא יסחף כי השדה פה מאוד חזק וגובר על הדיפוזיה. זה גם העניין שבאזור שקראנו כן. מחוץ לאזור מחסור, באמת יהיה אי שווה? כן, כן, אבל יש פה מעט מאוד אלקטרונים, כך שהאלקטרון הזה פשוט... זה, הוא יסחף עם, עם, כגנרציה כאן. אני ציירתי רק באופן סימבולי את הכוחות הכלליים שפועלים פה. עכשיו, כדי להיכנס לפרטים, אני אמחק את הלוח, ונתחיל לכתוב את המשוואות של השדה, ולחשב את זה. מאוד חשוב שתזכרו את הדיפוזיה, כי הדיפוזיה היא שהתחילה את כל הסיפור, לכן הדגשתי אותה. כי נוח לנו מאיזשהם סיבות תמיד להבין טוב את נושא הסחיפה, אבל הדיפוזיה פחות ברור, והדיפוזיה זה דווקא המכניזם המרכזי שיש בצומת, כי הוא מתחיל את כל העניין. אוקיי. המשוואה שאיתה אני מתחיל היא משוואת פואסון. משוואת פואסון אומרת ככה, שנגזרת שנייה של פוטנציאל זה מינוס נגזרת ראשונה של שדה, זה שווה למינוס רו, צפיפות מטען מרחבי, חלקי אפסילון, אפסילון אפס. עכשיו, אני כתבתי את המשוואה הזאת כבר פעם, ואחד מכם אמר לי ששכחתי את סימן הנגזרת, או את סימן אינטגרל, אז... אם אתם רוצים, תקנו ברשימות שלכם לפני כמה וכמה שבועות. הקשר בין צפיפות מטען ובין שדה זה שנגזרת השדה היא צפיפות המטען. עכשיו, כאן אני צריך להציב מה זה רו של X. רו של X זה צפיפות המטען המרחבי, זה Q כפול P פחות N ועוד ND פחות NA, שכל הסיגים מיוענים. עד עכשיו תמיד רשמנו את המשוואה הזו, את הביטוי הזה, ואמרנו זה אפס. הייתה ניטרליות. זה לא אחד חלקי זה? זה רו. זה רו. צפיפות מטען. אה, לא, לא. סיגמה מוליכות. רו התנגדות סגולית, אבל הרו הזה זה רו אחר. זה צפיפות מטען מרחבי, אני ארשום את זה. זה לא... משתמשים באותה אות יוונית לשני דברים שונים. כמו ש-E זה לפעמים שדה, לפעמים אנרגיה, אז רו, הפעם זה לא התנגדות סגולית, אלא צפיפות מטען מרחבי. משהו לגמרי אחר. אוקיי, אז תראו. אם אין ברירה, אם אין ברירה, ואנחנו הרי סך הכל כמה? כמה נוכל להתחמק מהעובדה הזאת שלפעמים אין ניטרליות? אז צריך להציב בפנים את, את הביטויים האלה, אנחנו יודעים, ND או NA, זה נניח קבועים, בהנחה שהחומר גודל. באופן מעשי גם ND ו-NA משתנים כפונקציה של X, כי תלוי איך מחדירים אותם לחומר, אבל נניח כרגע ש-ND הוא קבוע ו-NA הוא קבוע בכל צד. P ו-N הם עכשיו משתנים. אז פה בא לעזרתי מודל פסי האנרגיה, ואני יכול להציב את הביטויים של N ו-P, שבעצמם הם תלויים בפוטנציאל. אז N זה NI, E בגובה, Q, V של X, חלקי KT. ו-P זה NI, E בגובה, מינוס, Q, V של X,
חלקי KT. שני הביטויים האלה נקראים יחסי בולצמן. אבל אני לא צריך להיות מופתע, כי מה אמרתי לפני רגע על הלוח הזה לפני שהוא נמחק? אמרתי יחס ריכוזים בין שני מקומות הוא כמו E בגובה מחסור הפוטנציאל. נכון? אז יחסי בולצמן הם צריכים להיות כבר די מובנים לנו. אם יש הפרש פוטנציאלי ממקום למקום, אז ריכוזים משתנים כמו E בגובה Q מחסור הפוטנציאל KKT. עכשיו אני יכול לקחת נניח V של X שווה ל-0 בדיוק בצומת או בצד שמאל או בצד איפה שאני רוצה, ואני מסתכל על כיפופי הפסים ואני מקבל פה את N ואת P כפונקציה של כיפוף פסים בכל נקודה ונקודה. אז את הביטויים האלה של N ו-P אני אציב לביטוי הכללי של צפיפות המטען רו, ועכשיו הקשר בין מטען ושדה אלקטרוסטטיקה כולה מופיע כאן, כי זה הולך ככה, המטען גורם שדה והאינטגרל השדה נותן פוטנציאל. נכון? אז ברור שאם אני אעשה אינטגרל פעם ראשונה פה על הרוח חלקי אפסילון אני אקבל את E. עוד אינטגרל אני אקבל את V. אז המשוואה אומרת שנגזרת שנייה של V, או נגזרת ראשונה של שדה, היא צפיפות המטען, וצפיפות המטען נתון פה על ידי הביטוי הזה, והוא בעצמו תלוי בפוטנציאל, לפי בולצמן. וככה אפשר לפתור את המשוואה הדיפרנציאלית, ולקבל פתרון של הריכוזים כפונקציה של X, הפוטנציאל כפונקציה של X, הכל, שדה כפונקציה של X. יש רק בעיה אחת. למשוואה הזאת אין פתרון אנליטי. אז אנחנו לא יכולים לעשות איתה כלום, אנחנו יכולים לתת אותה למחשב שיפתור פתרון נומרי, וזה מה שעושים הרבה מאוד, אבל ללמוד מזה קשה. ופה אני צריך להתחיל לנפנופי ידיים והזנחולוגיה וקירובים. אז מה יש לי להגיד לכם? אני אמחק בינתיים את הלוח. תראו, למעשה, כבר סיפרתי לכם שיש לנו את כל המשוואות של המוליך למחצה. יש לנו את משוואות הטרנספורט, שאומרות שנושא מטען נעים בדיפוזיה ובסחיפה. יש לנו את משוואות הרציפות. משוואות הרציפות אומרות שאם אתה לוקח באיזושהי נקודה את המאזן, כמה זורם פנימה, כמה זורם החוצה, מוסיף את מה שעושה גנרציה, מוריד את מה שעושה רקומבינציה, אתה מקבל את סך הכל התדברות או התדלדלות של האוכלוסייה, של נושא המטען. כן? אז יש לך את הטרנספורט, אתה יכול להוסיף על זה את הגנרציה וקומבינציה, יש לך את משוואת פואסון, קח את כל המשוואות, תעבוד. אבל המשוואות האלה קשות קשות מדי, לכן רוב האנרגיה שאנחנו משקיעים זה אנרגיה של מתי אפשר לוותר על ביטויים, מתי להתמקד על רק תופעה אחת או משהו כזה. וכשאנחנו מדברים על משוואת פואסון, אז יש לנו שתי אפשרויות לעשות קירוב. קירוב אחד, כבר עשינו הרבה פעמים, זה הקוואזי ניטרליות. זוכרים? אמרנו, החומר ניטרלי או כמעט ניטרלי. והיה לנו מצב, נניח, שהצגתי, ליאת, את מפריעה לי. הצגנו חומר שבו ריכוז הסיגים משתנה בהדרגה, מ-10-14 ל-10-15 סיגים. ושם רציתי לפתור משוואת פואסון, גם שם אמרתי, נוצר שדה פנימי, השדה מבטל את הדיפוזיה, כל הסיפורים. אבל כדי לחשב מה אמרתי, אמרתי, נניח שהאלקטרונים והסיגים, אמנם הם קצת התרחקו זה מזה, אבל עדיין, לצורך החישוב, אני מניח שהחומר ניטרלי. זה מין סתירה. אני יודע שהחומר לא ניטרלי, ולכן יש סדר, אבל כשאני צריך ביטוי או משהו, אני אומר, זה כמעט לגמרי ניטרלי, ואז אני אומר, ראש שווה לאפס וממשיך. אז חסכתי לי את כל הכאב ראש של לפתור את משוואת פואסון, ואני מסתדר, הולך לטרנספורט, עושה שם אינטגרלים, מסתדר. אני לא יודע מהו ערכו של השדה, אני יכול לעשות עליו אינטגרל, למצוא את המתח שנופל ו-B, הכל עשיתי. אז אפשרות אחת, קוואזי ניטרליות. קוואזי ניטרליות זה הנחה מאוד טובה, אולי נכתוב עליה כמה מילים, הנחה אפשרית. כשאתה עוסק במשוואה פואסון, אתה יכול להניח הנחה של קוואזי ניטרליות. רו של X שווה כמעט 0. ואז אתה לא צריך לפתור את משוואת פואסון. אתה חוסך את זה. וזה טוב, זה כשהשדה נגרם על ידי הפרה קלה של הניטרליות. קלה. ok?
כן? אז מניחים, נניח N שווה פחות או יותר ל-ND, ואז השדה יוצא KT חלקי Q, 1 חלקי ND, כן? אתם זוכרים, 1 חלקי ריכוז, חלקי גרדיאנט של הריכוז, אז אני מניח ש-ND שווה פחות או יותר ל-N, ואז אני מקבל את זה. יש פה עוד מינוס. זאת הנחה של קוואסי ניטרליות. בחומר P, E שווה ל-KT חלקי Q, 1 חלקי P, DP ל-DX, אז אני אומר, שוב, P שווה כמעט, יש קוואסי ניטרליות, אז אני יכול להציב פה KT חלקי Q, 1 חלקי ND, NA, כן בטח, NA, DNA ל-DX, ואני לא צריך לפתור את משוואת פואסון, אני כבר יודע את ריכוזי הסיגים, ומפה אני מוצא בערך את השדה. זאת הנחה שעזרה לי מאוד. ההנחה הזאת היא טובה, כאמור, כשהשדה נגרם על ידי הפרה קלה של הניטרליות. אבל כשיש הפרה קשה, כמו בצומת PN, שאזורים שלמים מתמחסרים, ונשארים הסיגים, מה, איזה הנחה אפשר לעשות אז? אני צריך הנחה מסוג אחר. הנחה מסוג אחר. זה נקרא קירוב המחסור. קירוב המחסור זאת נניח שכל נושאי המטען הניידים לגמרי חסרים. אני לא אניח שהריכוזים של N הוא כמו של הסיגים, או P כמו של הסיגים. אני אניח N שווה ל-0. אני אניח P שווה ל-0. באותם אזורים שבהם אני רוצה לחשב את השדה. למה זה מוצדק להגיד ש-N ו-P שווה 0? הצדקה העיקרית, הרי אנחנו יודעים שהאמת היא זאת. זה הביטוי של N, זה הביטוי של P, וזה תלוי בפוטנציאל. אבל כל כך קשה לי לפתור את המשוואה עם הביטויים האקספוננציאליים האלה, שמצדיק להניח שהם אפס, ולפתור, ואחר כך לבדוק אם ההנחה הייתה נכונה. ועשו את זה, ומסתבר שזה ככה. איפה אני יכול לצייר את זה? לפתוח ציור חדש. פותרים לפי ההנחה, ומכירים פתרון נותנים לציור? כן, כן. נעשה, אם זה ציר ה-X, אם זה ציר ה-X, ואני אצייר פה את ה-N או את ה-P, ריכוזים של אלקטרונים וחורים. בדרך כלל עושים את זה על סקאלה לוגריתמית, כי זה משתנה באופן פראי. אז ברור שבצד ימין, שזה היה לנו חומר סוג P, היה לנו איזשהו ריכוז P גג ששווה, P קו ששווה לריכוז סיגים. וכמה אלקטרונים היו לנו פה? ממש מעט. בדיוק. עיניי בריבוע, חלקי עיניי. מספר קטן של, זה נושא מיעוט. אוקיי. בצד השני, נגיד יש לנו ריכוז כזה של, ריכוז מאוד גבוה של אלקטרונים, וריכוז קטן מאוד של חורים. אוקיי. מה קורה בלב שכבת המחסור? הם באמת אפס, באופן לא ממש אפס, זה הולך כמו אי בגובה, כן? מכאן לכאן צריכה להיות איזו רציפות, והרציפות הוא שזה פונקציה, זה יהיה לוג, לוגריתם, כן? יש פה איזו פונקציה כזאת, ופה יש איזושהי פונקציה כזאת. אז תראו, בגלל שזה לוגריתמי, מספיק שזה יורד כבר בקצת, לצורך השדה, לצורך מקורות שדה, זה כמעט לא משפיע. כי מי שמשפיע פה על השדה באזור הזה, זה ריכוז סיגים שהוא נשאר ND, הוא קבוע. נכון? אז מספיק שזה ירד בסדר גודל, זה כבר זניח. זה כבר זניח. אז כל הירידות האלה כבר לא מעניינות אותי. אוקיי? אז מכיוון שה...
מכיוון שהציר האנכי לוגריתמי נושא המטען הניידים תורמים תרומה זניחה לשדה כאשר ריכוזם יורד קצת נתנוף ידיים. אם הייתי מצייר את זה בסקאלה לינארית, בסקאלה לינארית זה היה נראה ככה. האלקטרונים פה יורדים בבת אחת לריכוזים שלא רואים אותם בכלל על הסקאלה, והחורים גם כן יורדים בבת אחת לריכוזים שלא רואים אותם על הסקאלה. ולכן בכל התחום הרחב שבו השדה באמת מתפתח, חבל להתאמץ ולפתור את ה-E בגובה ומשוואה כזאת מכוערת אם לעשות עליה אינטגרל, אם אי אפשר. אז איפה הטעות שלי תהיה? הטעות שלי תהיה באזורים האלה. זאת אומרת, השוליים של שכבת המחסור הם לא שוליים, הם צריכים להיות כאלה רציפים, אבל אני מניח, קירוב המחסור אומר שזה מרובע. קירוב המחסור אומר, קח את זה, ניטרלי לגמרי עד כאן, פה תגיד, יש קוואזי ניטרליות, כן? ופה תגיד שזה יורד בבת אחת לאפס, והציר, לא יצא לי אנכי, אבל צריך להיות אנכי. אז פה אני אומר, מחסור מלא, כאן n שווה 0, כאן p שווה ל-0. פה אני אומר n שווה ל-nd, פה אני אומר p שווה ל-na. גם כאן אני אומר, זה אזור ניטרלי, קוואזי ניטרלי, אין שדה. אוקיי? עכשיו, עשו את הדבר הזה, חישבו, ומצאו שהשוליים של שכבת המחסור, האזורים שבהם באמת הזנב האקספוננציאלי הזה הוא האמת, והטעות בקירוב היא הטעות המקסימלית, האזורים האלה הם מאוד מאוד קצרים, מסדר גודל שנקרא מרחק דבאי. מרחק דבאי. אפשר לקרוא את החשבון בספר, זה יוצא בדרך כלל אחוזים מאוד קטנים מהמימד הכללי של שכבת המחסור. אז בואו נסכם בינינו שאנחנו יודעים ששכבות המחסור יש להם במציאות שוליים רציפים, והריכוזים שם מתנהגים אקספוננציאלי כפונקציה של הפוטנציאל, אבל באופן פרקטי התופעות המשמעותיות והעומק, הרוחב העיקרי של שכבת המחסור יהיה ניתן לחישוב מתוך קירוב מחסור, מתוך קירוב כזה שבבת אחת אנחנו עוברים מקוואזי ניטרליות מושלמת למחסור מלא. הקירוב המרובע הזה פשוט יעזור לנו לפתור את משוואת פואסון. האם זה ברור או שיש שאלות? כן. לגבי הקוואזי ניטרליות, אנחנו מניחים אותה רק שיש שדה חלש, אבל אם אנחנו על כל אלמנט, אבל הוא באמת נשאר ניטרלי. אז למה אנחנו... לא, הניטרליות הזאת היא נקודתית. ניטרליות נקודתית אנחנו יודעים שלא קיימת. אבל תראה, אנחנו עוברים פה מאזור שבאמת השדה הוא חלש או אפסי, שפה הנחה מצוינת, פה זה ניטרליות להנחה אידיאלית. זה ממש נכון, אם אתה מאוד רחוק מהצומת, כל ההשפעות של הצומת כבר לא ניכרות פה. אם אתה נמצא בלב הצומת, אז זה גם כן הנחה ממש טובה. כי פה יש המון שדה ומספר ממש זניח שנושא מטל. איפה ההנחה קצת לא טובה? בשוליים. השוליים זה אזורים מאוד דקים יחסית לעובי הכללי של שכבת המחסור. ולכן מותר לעשות את המוצדק לעשות את הקירוב הזה. ואנחנו עוברים בבת אחת מקוואזי ניטרליות למחסור מלא. אז הסברתי, קצת נופפתי בידיים, מקווה שהשתכנעתם, אז אפשר להמשיך. המטרה לפתור משוואת פואסון, ובלי להשתמש בביטויים האלה שבהם הריכוזים הם משתנים בפוטנציאל באופן אקספוננציאלי.
אלא להניח שהריכוזים הם או שווים לריכוז סיגים או שהם אפס. תלוי איפה נמצאים. עכשיו ככה. פה אני רוצה לעשות איזשהו קיצור דרך. כי בספר יש פיתוח אלגברי קצת מייגע, ואני רוצה שאתם תקראו אותו, ושכאן בכיתה נעשה משהו טיפה יותר פשוט. ותשוו את התוצאות למה שיש בספר. זה חשוב מאוד שתעשו את התהליך הזה. תלמדו מהספר ותשוו. מה שאני רוצה להציג פה זה צומת חד צדדי. מה זה חד צדדי? זה צומת שכבת המחסור, אני מתכנן אותה בכוונה שהיא תתפשט רק לצד אחד. איך זה קורה? זה קורה ככה. אני בוחר נצמד עדיין לזה של צד שמאל זה N וצד ימין זה P. אני בוחר חומר שמסמנים אותו N פלוס. N פלוס, עוד סימון בשביל לבלבל אתכם, זה אומר המון סיגים. עכשיו מה שיקרה פה, אותה שיטת סימון שעבדנו כל הזמן, פה תיווצר שאיפת מחסור עם המון סיגים צפופים, זה ראינו בהתחלה, וכאן יש מעט סיגים, אז שכבת השדה מתפשט בעיקר לצד של המעט סיגים. אז בעצם אני אומר xn שווה בערך ל-0. בצד n זה כמעט לא מתפשט כי יש המון סיגים. מספיק ללכת פה לעומק אפסי כדי שהאזור הזה כבר יכיל המון המון סיגים. אז אם מספר הסיגים כזה אינסופי, אז העומק שכבת המחסור פה הוא אפסי, וכאן יש איזשהו xp ששונה מ-0, הוא עמוק. אז אני אומר, כל העובי של שכבת המחסור כולו וכל השדה מתפתח בעצם בתוך צד p. כי כאן יש מטען, אבל המטען הזה הוא פרוס על עובי 0, אז השדה לא מתפתח פה. השדה כולו מתפתח רק בצד אחד. לכן זה נקרא צומת חד צדדי. עכשיו, בואו נצייר גרף של מטען מרחבי, רו של X. זה ציר ה-X. אז המצב הוא ככה. קודם כל, בצד P יש מטען של סיגים מיונים בצורה כזאת, עד XP. המטען הוא Q, או אני ארשום את ה... על הציר. אני אומר שזה צפיפות מטען אחידה, וערכה הוא מינוס Q כפול NA. למה זה אחיד? כי יש פה צפיפות אחידה של סיגים NA. כל סיג יש לו מטען מינוס Q. כן? ואמרתי, בהנחת המחסור אני מניח שמ-0 ועד XP אין אף אלקטרון ואין אף חור. זה הקירוב המחסור שנכנפתי בידיים כדי להסביר אותו. אני מניח שבבת אחת, ב-XP בבת אחת מה קורה כשאני הולך ימינה? בבת אחת ניטרליות, אין יותר מטען. אז אני חוזר פה ל-0. זאת אומרת, המטען הוא במין צורת מלבן כזאת. בסדר? זה לא ניטרלי, כי כל המטען הזה הוא מינוס. אז מה הפלוס? הפלוס אני אתאר אותו בצורת פונקציה דלתא, שלא תופסת בכלל עובי, אבל שהשטח שלה שווה לשטח הזה, כדי לשמור על הניטרליות. אוקיי? עכשיו, אני אשאל, מה קורה עם שדה? אז כדי לחשב שדה, היא... כפונקציה של x, אז נתחיל משדה 0 כאן בצד שמאל, נגיע עד הצומת, למרות שפה יש מטען דלתא, אז יש קפיצה, אי רציפות בשדה, כן? אבל זה בבת אחת קופץ בגלל שאני עושה אינטגרל, e זה אינטגרל אחד על המטען המרחבי, אז האינטגרל פונקציה דלתא מקפיץ לי את השדה פה לאיזשהו ערך, ועכשיו ככל שאני מתרחק, זה יורד לינארית. למה? כן, כי dE ל-dx שווה למינוס רו. ורו הוא קבוע. אז זה בצורת משולש, מגיע עד xp. אוקיי?
בעצם, עם הסימנים, השדה כל הזמן הוא ימינה, מינוס D ל-DX. מינוס D ל-DX שווה לרו. טוב, בסדר. Q&A. מינוס Q&A. חלקי אפסילון. אפסילון הקבוע דיאלקטרי, והוא מורכב מהקבוע דיאלקטרי אפסילון 0 של הריק, כפול אפסילון רלטיבי של סיליקון, שזה בסביבות 12. אוקיי, אז הבנתם למה השדה בבת אחת קופץ, ולמה הוא מתחיל לרדת? כי זה אינטגרל אחד על, בעצם אינטגרל של המשוואה שכתבתי פה. אוקיי. והדבר האחרון שאני רוצה לעשות, זה לחשב את הפוטנציאל. הפוטנציאל תמיד יש שאלה מאיפה להתחיל. לי דווקא נוח להתחיל מ-0, נוח לי להתחיל מ-0, אבל הפוטנציאל זה מינוס... כן, אז בוא... הפוטנציאל צריך ללכת ככה, נניח מ-0, פה אין קפיצה כי זה אינטגרל, זה מתחיל לעלות והשיפוע הולך ויורד, ועד שזה מגיע לאיזשהו פוטנציאל כזה, מפה לפה, זה בדיוק VB. עכשיו עם הסימנים בואו רגע נראה, הסימנים זה תרגיל, אתם צריכים לבדוק את הסימנים. אבל אם אנחנו סיימנו את השדה, אז השדה הולך מפוטנציאל גדול. נכון, זה מינוס V. מינוס V. אבל למה אני ציירתי אותו ככה? אתם יודעים למה? כי רציתי להגיד שהדבר הזה זה לא הפתעה. הדבר הזה זה בדיוק תמונת פסי האנרגיה. אם זה EF, אז קיבלתי בסך הכל... את אותו הגרף, מינוס פוטנציאל, אנחנו יודעים שזה מינוס פוטנציאל, אנרגיה של אלקטרון, מינוס פוטנציאל, אז התמונה הזאת היא התמונה הזאת. זאת אומרת, מפתרון של משוואת פואסון נותן לנו את המהלך של הפוטנציאל, הוא יגיד לנו מאיזה עומק זה מתחיל, באיזה עומק זה כבר נשאר קבוע, הנגזרת של הפוטנציאל זה שדה, הנגזרת של השדה זה צפיפות מטען, בעצם מפה התחלנו, עשינו קירוב מחסור על הצפיפות של המטען, ובאמצעות שני אינטגרלים קיבלנו את מהלך פסי האנרגיה, שהוא מהלך פוטנציאל. נעצור פה ונסתכל על הביטויים שיוצאים בפעם הבאה.